יא אללה, איזה החמצה. גועל נפש, גועל נפש. טוב, מה קורה עם הפופקורן? תביאו קצת יקמצניות, יאללה. כן, ממש, כמו שאתם נתתם לנו מהפיתות. עוד פעם הפיתות האלה, כולה פיתות עם תירס, מי ישמע? מרלק, מי שישמע, כולה פיתות עם תירס, טוב שנוכל לרצוח עכשיו בשביל פיתה עם תירס. יותר מזה, אני מוכרח לא להיכנס חצי שעה לאינסטגרם בשביל פיתה עם תירס. אה, תמר, תמר, שחררים, מה פתאום? אנחנו במשמעת פופקורן, את לא זוכרת? טוב, טוב, תקשיבו, אנחנו יודעים שאתם לקחתם גם את העוגיות, גם את הפריחיות, גם את הריבה. העוגיות זה למקרה חירום. נו, אני בצניחת סוכר. ואני בצניחת מלח. טוב, תעבירו את השיממון הזה בבקשה ותשימו לי שעשועי הכתר. ממש לא. אוקיי, צפוי. תמר, השלט. למה אני? מה למה אני? כי מה, אני שומרת לנו על האוכל, אני לא יכולה לעשות הכל. יש פה גבול. כמו שאתן רואות. גבול בראש, חיילה, תביא את השלט. לא, יאללה, תביא את השלט. רק לילדי הוט בערוץ זום, ערוץ 83. הוט, הבית של היצירה הישראלית.